בפרקים הקודמים של גליס בערוץ הילדים. איך אני יודע שלא תעשי איזה שוב? שתהיה לך הזדמנות להיות עם מישהו יותר מגניב. אני לא אעשה את הטעות הזאת שוב. תשמע, אתה חייב לפרסם את זה. רגע, פרדי זה אתה, נכון? ומקס הוא מי שהיית רוצה להיות. לא אומרים לאף אחד שאני זה שכתבתי אותה. אני מודה שהפתעת אותי. צ'ק שנתת לתשלום על המחנה, חזר. או שתמצא דרך לשלם על המחנה, או שתצטרך לעשות. ספרי לכולם את האמת עליי. תעשית מה שכולנו עושים. מה כולנו עושים? משקרים לגבי עצמנו. אתה מבין שהבחורה הנכונה לך? תיקח אותך כמו שאתה. ואתה זה הכי טוב. אהבתי באקסיט של חבר. הבחורה היחידה שרואה אותי כמו שאני. מי שלא מסתכל, לא זוכה במה שהוא באמת רוצה. אני הולך על הדין. כתבתי את כל מה שאני רוצה להגיד לה. בהצלחה, אהוב. עד אתמול חשבתי שטוב לי לבד. אני לא עשיר ולא הכי מוצלח, לא אמיץ ולא הכי תותח. אני חושבת שאני אוהבת אותך. גם אני אותך. אמרתי לך אפליקציה שנקראת מעקב חם, וככה אני פשוט אדע בכל מצב נתון איפה אתה נמצא. שרון ואני זוג עכשיו. מהרגע הראשון שהגיע לפה התכננת. מהיום, יולי כבר לא המדריכה שלך. מחכה ליום שאולימפוס יפסידו בתחרות, והארי יבין שהצענו לו את ההתערבות בין המחנות, רק כדי לזכור את גליס. אבי נמצא דרך להוציא דורי במשוואה. אפשר להוציא ממנו, את הכוח. מה אני צריך לעשות? ללכת לרונדון, ולהציע לחזור איתך ללונדון. אתה חושב שאני פשוט אעבור איתך ללונדון וישכח מדורי? תגידי לי, הוא דפוק? לא הגיע הזמן שאני אעביר לו את זה. אני הסברתי לו טוב מאוד שאני איתך עכשיו, ושאין מצב שאני חוזרת איתו ללונדון. 9% סוללה, בוא נתחזיר אותו. קצת קנאי, דורי. פנים קנאים זה חמוד עד שמתחילים לעשות שטויות. מה אנחנו עושים? אני ממש מקווה שהתמונה הזו מזויפת. מה זאת התמונה? אתם לא מבינים מה קרה. אתה צילמת אותי ערומה והפצת את התמונה. באתי להודיע לך שאני עוזבת. בעוד חודש יהיה כאן רק מחנה אחד, וזוג אחד מתוק שמנהל אותו. אז כשאני קפאתי? העולם יצר עוד מיועד. אתם כבר להיות שני מיועדים. אחד הפך לנציג האור, והשני לנציג האופל. יביא! עזבו אותי! שמעת מה אמרתי? הם יפגעו בה. תירגע, הם לא יעשו לה כלום. אתה ידעת שהם הולכים לעשות את זה? התפקיד של השבט הוא להגן על הספר, זה בדיוק מה שהם עושים. חברה שלך כלואה אצל שבט פראי, ובמקום לחלץ אותה אתה משקר לי כדי למצוא את הספר לפניה? המניעה שלי הביאה איתה את ספר הבריאה. סוף סוף אנחנו נפגשים. פגעת בי? לא, הוא לא חולה. הוא בסדר גמור. אל תדרוש. דוד, מה קורה פה? עד לכלא במקסיקו הגעתי כדי להרעיל את סרחיו ולקחת אותה ממנו. אז אתה, אני המיועד האפל. יניב לא מגיע. מה? למה? כי הוא לא מכה ברגל. אז קיבל מכה, מה הוא נכה? הלך למשחק בגללו? אפשר לשחק 3 בנים נגד 4 בנות. מה פתאום, זה עדיין הכוחות. אין לנו מאיפה להביא עוד שחקן עכשיו. טוב, אני בודקת בקבוצה של הכיתה עם שבעניין. אין, אף אחד לא יכול. טוב, שחק 3-3, וכל פעם מישהו יושב בצד. אין מצב, נו, לא באתי לפה בשביל לשבת בצד, כמו מפגרת. סבבה. אז אין משחק. אני אשחק איתכם. טוב. איך בדיוק אתם מקווים לשחק? כמוכם, עם הידיים. זה מחניים, לא כדורגל. איך תביא את הכדור? יאללה, ברק, תתחיל לבחור. נדב. ענת. שירה. הדס. קח את דוד, תשאיר לי את נועה. נראה לך. קח אותך אתה. למה אתה מתבכיין? נתתי לך לבחור ראשון. זה כאילו עכשיו דופק אותי. תראה אותו, הולך 1.5 מטר ונגמר לו החמצן. לא בא לי להפסיד היום. לא, כי לי בא. קח את דוד, נותן לך גם את נועה וגם את ענת. גם אם תיתן לי את כל הקבוצה שלך, לא לוקח אותו. וואי, איזה קשים אתם, תביא את הכדור. נו. דוד. פסולה, והיה נפטרה. יאללה, שחקו. יאללה, שחקו.
בקרוב הם יצטערו על מה שהם עשו לך. בגילי כבר עברתי הרבה, אבל נפש פגועה של ילד תמיד קשה לראות. יש להם מזל שאחי התכנס לסיירת והוא לא פה. אחרת... אני שונא אותו! ימותו כולם. יבוא יום עם כולם. יהיה לך את הכוח להחליט מי יחיה ומי ימות. לנכה כמוני בחיים לא יהיה שום כוח. נכה? אתה כבר לא נכה. אתה מיועד. כשתהיה מוכן, תשלח את הציפור. יונתן, חשבתי שמה באמת אוהב אותי שהוא חולה. תן לי בבקשה לעזור. יונתן. היית איתי בחדר. את היית רואה אם הייתי עושה את זה. בגלל זה חיכית שאני אסתובבת בשט. בחיים לא, רונה. איך את בכלל מסוגלת לחשוב שאני קשור לזה? איתן קיבל את התמונה עם ההודעה מהטלפון שלך. לא יודע מה היה בינך ובין רונה, אבל פעם הלכת צעד אחד רחוק מדי. חתיכת אפס. כן, אני אפס בסיפור הזה. תפרק אותך, אני נשבע לך שאני מפרק. די. נמלים בנוסף לכל. די. את לא רואה שהוא מנסה לסכסך בינינו? אז איך אתה מסביר את זה שהתמונה נשלחה מהטלפון שלך? איך? תשאלי את מי שעשה את זה. מה הוא בכלל עושה? באתי לדווח על התמונה כדי שלא תפיץ אותה לעוד אנשים. באת לדווח. איזה מלאך אתה. איך אתה דואג לרון, אה? הרבה יותר טוב ממך מסתבר. טוב. איתן, תודה רבה. אני אמשיך מפה. אם את צריכה משהו, אני פה.
לצלם ולהפיץ תמונות כאלה זה עבירה פלילית. אתה מבין שאתה יכול להרוס לרון את החיים? אני לא עשיתי את זה, אה? תן לי את הטלפון. למה? את הטלפון! הטלפון הזה נשאר אצלי, עד שאני אבין מי צילם, מי שלח ומי המשטרה צריכה לטפל. אני אדאג ששני המכשירים האלה לא יצאו מפה. בסדר, אם את צריכה משהו, כל דבר, שרון ואני פה 24 שעות. בסדר? תודה. רון, את לא רואה מה הוא עושה. הוא מפליל אותי כדי להפריד ביניהם. בינתיים הדבר היחיד שאני רואה זה אס-אמס ממך אליו עם תמונה שלי חצי ברומה. אני מבין שזאת העובדה היחידה שיש לך כרגע בתוך כל הבלגן הזה, אבל עובדות זה לא הכל, רון. העובדות אפשר לסלף. אז אתה מצפה שאני אתעלם מזה שהתמונה נשלחה ממקום שבה היינו רק שנינו ומהנייד שלך? לא, אני לא רוצה שתתעלמי, אבל אני רוצה שתחשבי על עוד משהו. מניע. מניע. כן. אני איתך. אני הכי מאושר שהייתי אי פעם. למה? למה שאני אעשה דבר כזה? למה שאני אפגע בבן אדם שאני הכי אוהב? תסתכלי לי בעיניים, רונה. אין לי קשר לזה. אין לי קשר לתמונה הזאת, זה לא אני. אני רוצה להיות טובה עד עכשיו. קוראת מחשבות? וואו, זה בול מה שעבר לי בראש. אתה קולט מה היינו צריכים לעבור כדי להגיע לזה? זה בזכותך, עדי. בזכות מי שאת. מי שאני. כן. היחידה שאי פעם ראתה אותי כמו שאני, עם כל הבעיות שלי, השקרים שלי, הפוזה של המליין שאני מוכר לכולם. זאת פעם ראשונה שאני אוהב באמת. הוא מרגיש כמו חלום. אבל זה לא. אתה יכול להגיד יפה לפרדי שלום. פרדי? חוסר ביטחון. אה, פרדי של אוגו. של אוגו? כאילו, מהמערכונים שעשינו עם אוגו. המערכונים שגילו לי מי אתה באמת. גאון רגיש שלי. גאון. מי עוד היה יכול לכתוב לי משפט כמו... את כל הפחדים שלי זרקתי לבאר, חשבתי שהם מגנים עליי, אבל הם רק גרמו לי לוותר. המסת לי את הלב עם השיר הזה. אני מתה להראות לבנות את השיר שכתבת לי. הן הולכות פשוט להשתגע. לא, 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 את לא יכולה לספר לנו. ובטח לא להראות את השיר הזה לאף אחד. מה, למה? כי... אוגו... חמוד. אל תדאג. לא שזה יזיז לו, אבל בגלל שאוגו ואני היינו שנתיים ביחד, אז קודם כל אני אספר לו. חכי רגע, עדי. זה חתיכת בום בשבילו. איזה בום? ראית שעשיתי הכל כדי שהוא יחזור אליי. הוא לא סופר אותי. בכל זאת, תמיד נשאר לך משהו למי שהיית איתה. אם היה נשאר לו משהו, אז הוא היה חוזר אליי כשעוד רציתי. אני אלך לדבר איתו. לא, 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 לא. מה יש לך? למה זה כל כך מפריע לך? כי יש לנו את כל החיים להיות זוג רגיל שכולם יודעים עליו. אבל מה שיש לנו פה עכשיו, ביחד הזה, השקט הזה, כבר לא יהיה לנו אחרי שכולם ידעו. זה רומנטי כאן. אז בסדר? בסדר. נשאר בחלום עד מחר. או מיכל, הגיע לספירלה להזהיר את יונתן? הוא היה מודיע לנו אם לא. הפרצוף שלך מדאיג אותי, דני. פשוט חושבת, אם ספקטור וניקה הצליחו לתמרן את יונתן ככה שהוא ישאיר אותי למות את הפראיים... אז מה מגרמו לו לעשות לדוד? תענה כבר! ארי סיפר לי על מה שקרה.
מצטערת, רונה. זה פשוט לא הגיוני. דורי? זה באמת לא הגיוני. למרות שבסוף זה תמיד האחרון שחושבים עליו. אבל למה שהוא יעשה את זה? אין לי מושג. אני רק יודעת את העובדה. גם הנשיקה של דורי ויוליה הייתה עובדה. בסוף האמת הייתה אחרת. מה זאת אומרת? את חושבת שהוא לא עשה את זה? לא יודעת. אני רק אומרת שלפעמים המקום הכי טוב להחביא את האמת הוא מאחורי העובדות. תמונה נשלחה להיית עם הטלפון של דורי. לפי מה שערי אמרה. מה המניע שלו לעשות את זה? אנחנו ביחד. היינו הכי מושרים בעולם. למה שהוא יהרוס את זה? אני לא יודעת. אולי הוא כעס עלייך על משהו? עליי, על מה? לא היה איזה עניין עם דורי ואיתן שסיפרת לי? כן, דורי כעס על זה שאיתן הציע לי לחזור איתו ללונדון. כן, ואת סיפרת לי שהוא קינא בו. אבל אני הרגעתי אותו, הוא הבין שהוא היחיד שאני אוהבת. שאלה אם זה הספיק לו. הספיק לו. אל תכעסי שאני שואלת, אני פשוט רוצה שאנחנו נכסה את כל האופציות שלנו. יכול להיות שדורי כל כך השתגע מזה שאיתן מציע לך לחזור איתו ללונדון, שהוא שלח לו תמונות של החצי ערומה בשביל להוכיח עלייך בעלות. את יודעת, כדי שאיתן יבין שאין לו שום סיכוי איתה. לא, זה לא הגיוני. דורי, הוא בן אדם עם הלב הכי גדול במחנה. הלב הכי גדול זה גם הלב שמדמם הכי חזק שפוגעים בו. תשמעי, זה לא קל לי להגיד את זה, כי גם אני באמת אוהבת את דורי, אבל ממה שאני הבנתי, כבר בשנה שעברה הוא הראה שכדי לשמור על האהבה שלו הוא מוכן לחצות כמה קווים. די, אל תשבי. הוא בסך הכל רצה להתקשר לאיתן, להעביר לו שאנחנו ביחד, ושלא יציע לי הצעות כאלה יותר. אוקיי. לא הסכמתי לו. ואת מכירה את דורי בתור אחד שמבטר מהר? בעיקר כשזה נוגע באהבה? יכול להיות שהקנאה הטריפה אותו, ובגלל שלא נתת לו להתקשר לאיתן, הוא החליט למצוא דרך אחרת להוכיח שאת שלו. זאת אומרת שהוא מסוגל לעשות לי את זה? רק שניכם הייתם בחדר כשהתמונה הזאת צולמה. מה עשית לדוד? איפה ספר הבריאה? הוא לא עליי. אספקטור, לקח לך אותו, אה? כי הלכת כמו איזה עיוור אחרי ניקה שבגדה בך מאחורי הגב. פשוט גיליתי את זה כשחיכיתי שהפראים יוציאו אותי להורג. מה? ניקה הבטיחה לי שהם לא יעשו לך כלום. אה, וחשבת שתמכור להם שאני המיועדת האפלה והם פשוט ישחררו אותי? את לא המיועדת האפלה, דני. מה קרה? אספקטור לקח לך את הספר הזה ואתה סוף סוף מצליח לכתוב בו? מה קרה לך בעין? את לא מיועדת בכלל. זה דוד. דוד הוא המיועד האפל. מה? הוא עבד עלינו כל הזמן הזה. הוא הפליל את עצמו כדי להיכנס לכלא במקסיקו, הרעיל את סרחיו ולקח לו את נוצת המיועד. ואנחנו חילצנו אותו משם. וואו, ואני חשבתי שיותר נמוך מזה כבר אין לאן לרדת. דני, תקשיבי. אני יודע שטעיתי לאורך כל הדרך. נתתי לאגו שלי לסנוור אותי. עכשיו מיועד האפל מחזיק בספר הבריאה, וזה הכל באשמתי. מה? עשית? לדוד. אני הייתי צריך להקשיב לכם, ובמקום זה דחפתי אותך. היא שאלה אותך משהו. אני לא עשיתי לו כלום. ספקטור כמעט ירה בי, ואז דוד הגיע. ופתאום הוא זרק את הקביים שלו והתחיל ללכת רגיל. לקח ממני את הספר ונתן לי את האגרוף הזה, ובגלל זה הפנים שלי... התחיל ללכת רגיל! ואז הם הלפו את ניקה וירו בספקטור. מי זה הם? ארמון. הוא עובד איתו כל הזמן הזה. הם עבדו על ניקה וספקטור ביחד. אז דוד הוא בעצם הרשע ששיחק בכולם, כולל ספקטור וניקה? את קולטת כמה הוא מתוחכם. ואני בהתחלה לא הבנתי. ניקה לא בגדה בך, וספקטור לא לקח לך את הספר. זאת הייתה התוכנית שלהם, אבל דוד הגיע... אתה שיתפת פעולה איתם כל הזמן הזה. אני? חשבתי שאתה תמים, שהם עובדים עליך. שכחתי שמדובר במיועד האפל.
דני, על מה את מדברת? על זה שאתה מגן על ספקטור וניקה. אני לא מגן עליהם, אני... די כבר עם השקרים האלה, יונתן, מספיק! ליאם, ליאם, תקשיב לי רגע. תסתכל לי בעיניים. אני נשבע לך שאני אומר לך את האמת. כבר הסתכלתי לך בעיניים פעם אחת ושיקרת לי בלי למצמץ אפילו. אני לא המיועד האפל, זה דוד, דני! לך מפה, יונתן. ליאם, ליאם. לך! אתה חייב להאמין לי, אני לא משקר לך. אני אומר לך את האמת. בבקשה. שמעת, אדוני. פתאום פעולה כל הזמן הזה! דוד בטח ראה אותם בספירלה, והוא לא רוצה שהוא יגלה לנו, אז הוא פשוט... העלים אותו. אם הוא לא עונה לי, אנחנו רוצים לחפש אותו עכשיו. לא הייתי מצליח לעשות את זה בלעדיך. בשביל אחי הקטן עד סוף העולם. עוד מעט כל אלה שצחקו עליך, התחננו שתציל אותם. קח נשימה עמוקה, כי ממש בקרוב לא יישאר חמצן. אותה אני דווקא מחבב. היא תקבל ממני אספקת חמצן בחינם. דוד. איפה? לא ראיתם איפה. הוא בטח שוכב כלוא ופצוע באיזה חור, וכל שנייה קריטי, אתה לא מבין? האפליקציה. מה? האפליקציה שהתקעתי לו בטלפון, ככה אני מצאתי אתכם ביער. הוא גנב לי את הטלפון. יונתן? למה שהוא יעשה את זה? כי הוא יודע על האפליקציה, הוא חטף את דוד, והוא לא רוצה שנמצא אותו. ליאם, לאן? תתפוס את יונתן לפני שהוא מתרחק. ליאם? יולי, לא אמרת שאת עושה? הייתי בדרך לתחנה. פשוט נזכרתי שיש לי איזה עניין קטן לזכור. אוקיי. אז אם את צריכה שקובי יקפיץ אותך לתחנה, תגידי לי. תודה. צילמתי תמונה מעולה לספר מחזור שאת מארגנת. מעולה, אז תעבירי אותה לפני שאת עושה. אל תדאגי, תקבלי אותה. רצית להתקשר לאיתן ולהגיד לו שיניח לי כי אני כבר לא חברה שלך, ואני לא הסכמתי. נכון. את אמרת לי שאני צריך לסמוך עליך, שתדעי להתמודד עם הדברים האלה לבד. ו? ו? זהו? שם זה נגמר? אני לא מבין מה את שואלת. אני שואלת אם צילמת אותי חצי ערומה ושלחת את התמונה לאיתן כדי להוכיח לו שאני שלך. רונה, תסתכלי לי בעיניים. אני לא צילמתי את התמונה הזו. מישהו צילם אותה מהטלפון שלך, שהיה עליך כל הזמן! אני מסביר לך, איך אני... רגע, לא כל הזמן. כשהיינו במשרד, שרון, את ואני, אני השארתי שם את הפלאפון כדי להתאים אותו, את זוכרת? אם אתה רק מתכוון לרמוז לכיוון של שרון, אז רד מזה. אני הייתי לידה כל הזמן, ואז החזרתי לך את הטלפון. מתי? מה מתי? מתי החזרתי את הפלאפון? לא זוכרת בדיוק, אחרי שחזרתי מהבריכה. והיית בבריכה לפחות שעה, לא? דורי, מה אתה... אני יצאתי מהמשרד של שרון ב-4:30. את החזרתי את הפלאפון בערך ב-5:30. נו? בשעה הזאת, כשהיית בבריכה, הפלאפון היה עלייך? בתיק שלי. יפה מאוד, בתיק שלך. את שוחה. זמן מעולה לקחת אותו, להכניס בו את התמונה ולשלוח. את כל זה איתן עשה. אני לא יודע אם זה איתן או לא. אני רק יכול להבטיח לך שהתמונה הזאת נשלחה בין 4:30 ל-5:30, ואם כן... זה אומר שזה לא הייתה אתה. בואי. לאן? לבדוק מתי בדיוק התמונה הזאת נשלחה. למה היא לא חזרה אליי? אני שרתי לה את השיר על המיטה. סיפרתי לה את כל האמת שאני אוהב אותה ושכתבתי את המערכונים האלה בגללה. למה היא לא חזרה אליי? היא אמרה לך משהו? לי? לא...
לא ראיתי אותה בכלל מאז הבלגן עם התמונה של רונה. נכון, נכון, נכון. בגלל מה שקרה, היא לא קראה את השיר. יש מצב. טוב, אני צריך... ואם היא כן קראה אותו? אתה חושב שיש סיכוי שהיא לא רוצה לחזור אליי? אני יודע שהיא כל הזמן רצתה, אבל... לך תדע, אולי קרה איזה משהו ששינה את דעתה. באהבה, הכל יכול לקרות. מגרד לי בשיניים, אדם. זה קורה לי רק במצבי קיצון. די, אני לא מסוגל יותר. אני אלך לשאול אותה וזה... לא. אם תלך אליה ותשאל אותה למה היא לא חוזרת אליך, זה יכול רק להלחיץ אותה. להלחיץ? ברור. שכחת את המערכון הראשון שצילמנו? אתה זה שכתב שאסור לחוץ על בנות בקטעים האלה. נו, ואתה מאמין לכל מה שכותבים? סבלנות, טוקו. שום דבר טוב לא יצא מזה אם תלך אליה עכשיו. תן לשיר שכתבת לדבר בשבילך. הוא יעשה את זה הרבה יותר טוב ממך, בטח שאתה במצב כזה. צודק. מה היית עושה בלעדיך, אדם? יסמין. מה? נודף ממך בושם יסמין. זה כנראה מזה שחיבקתי את רונה אחרי. לא. לרונה יש ווייט מסק. רק לעדי יש יסמין. אוגו, זה... עדי אמרה לך משהו ואתה מסתיר ממני? אדם. סליחה, אני חייב ל... בטח. ארי! תגיע למשרד שלי דחוף. זה יכול לחכות, אני פשוט פה באמצע... וקוד רד, אוגו. גויסתי בצו חירום. אני עוד אחזור לקבל הסבר. טוב, אוגו בדרך, אני ממש מקווה ש... ארי, הפלאפון לא היה עליי בין 4:30 ל-5:30. וזה אומר ש? שאם ה-SMS נשלח בשעה הזו, אז זה לא דורי שלח אותה. הפלאפון שלי אצלך. אתה יכול לבדוק באיזה שעה ה-SMS עם התמונה נשלח? כן, כמובן. אתה אומר שהטלפון לא היה עליך בין 4:30 ל-5:30. כן. בוא נראה. התמונה נשלחה ב... ארי שם? כן. מה יש לך? למה אתה לא מסתכל עליי? תסתכל, אני חייב להיכנס. לא רק לאיתן הבהרת שאני שלך. אמרת את זה לכל המחנה. איך נתת שצלמו אותך ככה? אני מחקתי את התמונה מהפלאפון שלי. אני מצהיר שוב, מה שאני הולך לעשות עכשיו הוא לא חוקי. גם מה שעשו לרונה לא. החניכים יודעים מה הולך לקרות את הטלפונים שלהם? אוגו, אין זמן להתקן אותם, אני אקח אחריות על זה. קדימה. אוקיי, אז לפחות אתם. אם יש לכם תמונות חשובות, זה הזמן לגבות אותן. ליאם, חיפשתי אותך בכל המחנה... את יונתן? לא. אז ביי. חכה רגע, שרון בוגדת בך! מה אמרת? שרון עם רועי. ראיתי אותם מתנשקים. תקשיבי לי טוב, אין לי מושג מה את מתכננת הפעם, אבל אני נשבע לך ומזהיר... יש לי הוכחה. צילמתי אותם.
עשר, תשע, שמונה, שבע. צילמת אותם? תראי. אני מצטערת שככה אתה מגלה את זה. מגלה מה? אין פה כלום. מה? אני צילמתי אותם. רגע, לא, זה לא הגיוני. כל התמונות שלי נמחקו. אתה יודע מאיפה בא לי הרעיון למכור חמצן? מאיפה? איזה אחד בכיתה של ליטל צחק עליי שאחרי שאני הולך מטר וחצי נגמר לי החמצן. הוא לא הבין מה זה להיות נכה, כמה מאמץ כל פעולה דורשת ממך, אבל עכשיו, כשהוא יעמוד אצלי בתור לקבל אוויר לנשימה, הוא יבין. הוא וכל מי שצחק עליי. יש פה עוד מיועד. נתן פה. נפטרת ממנו? כן. תיארתי לעצמי שבגלל המכונה תדע שאני פה, ותשלח את ארמונד. אבל שמעתי עירייה. נכון. זרקתי אבן לשיחים, וארמונד נלחץ, אז הוא ירה. אם הוא לא ימצא כלום בשיחים, הוא יחזור. אל תדאג. השארתי לו עקבות שירחיקו אותו מפה ככה שלי ולך יש קצת זמן לבד. תן לי את הספר, דוד. עבדתי כל כך קשה בלגרום לדני להאמין שהיא המיועדת כדי שאתה תקנה בה ותרוץ למצוא את הספר בעצמך. אתה באמת חושב שאחרי כל זה אני פשוט אתן לך אותו? מה אתה רוצה לכתוב בו? סבלנות. ממש בקרוב אתה תדע. כולם ידעו. למה אתה עושה את זה? למה? כדי שכולם יראו שגם הנכי יכול לבחור. אולי לא את מי הוא רוצה בקבוצה במחניים, אבל כן משהו פשוט מאוד כמו מי יחיה ומי ימות. התלבטתי כל כך הרבה פעמים מה יהיה הדבר הראשון שאני אכתוב בספר. ואז אתה פשוט באת ונתת לי את התשובה. היית צריך להשאיר אותי בכלא במקסיקו.